תרבות ארגונית חולה. בואו נדבר על הדבר שאף אחד לא מדבר עליו. ארגונים בישראל, במיוחד ארגונים גדולים, אבל גם בקטנים, כשיש תרבות ארגונית קלוקלת, חולה, אנחנו צריכים קודם כל להבין איזה פעולות אפשר לעשות. האם זה רק פשוט לעזוב, או שאפשר לתקן את זה. אני מאוד בעד לתקן כשאפשר לתקן, אבל זה דבר מאוד מאוד קשה. לרוב כדאי לבדוק עם קולגות, עם אנשים מקבילים, סמנכלים כמונו, מנהלים בכירים, לא מי שכפוף אלינו ומטה, ולהבין בצורה עדינה האם גם הם חשים את אותם תחושות. במידה וכן, אתם צריכים גם להחליט בשלב הבא, האם אתם תהיו הבן אדם שמי שנכון לדבר על זה עליו. תעזבו את ה-HR, תעזבו את משאבי אנוש, זה לא תמיד הפתרון הראשון, אלא האחרון בדרך כלל, שתרצו ללכת אליו בנושא הזה, ואני אסביר למה. הצורה הנכונה לעשות את זה היא גם לא בישיבות השבועיות עם כל הסמנכלים או המנהלים הבכירים, אלא זה צריך להיות ברמה האישית מול הגורם העליון, מה שנקרא, מול המנכ״ל, הבעלים, הגורם שהוא הבן אדם שאתם יודעים שיש לו את הכוח האמיתי לשנות את זה, וכפי שאתם מכירים את עצמכם, האם הוא הבן אדם הנכון והאם לדעתכם הוא כן יקשיב. צריכים לעשות את זה ממש ממש בזהירות מבחינת להבין את הדקויות שבעניין, ו... כן יהיה טוב לבוא ולהגיד, גם דיברתי עם חיים ודיברתי עם משה, אבל לא להיות במצב שאתם מנהיגי המהפכה, כי לרוב זה לא יסתיים בטוב. ואם אתם אוהבים את הארגון שאתם נמצאים, וזה משהו שאתם חושבים שכן אפשר לתקן, תראו כמה משאבים והקשבה ונכונות ופתיחות יש מלמעלה כדי לעשות את זה. אם זה יהיה ברמה של כן, רעיון מצוין, תמצא לך איזה חצי שעה, שעה בשבוע, תדבר על זה ושלח לי איזה ממו בנושא, אז לא בטוח שזה משהו שהוא רציני. שוב, יכול להיות שזה גם משהו כן טוב של התחלה מסוימת, אבל אתם לא רוצים להילחם בתחנות רוח, ואם כן, אתם מרגישים שיש פה תהליך שאפשר ליצור, קחו בחשבון שזה תהליך מאוד מאוד ארוך וקשה. הוא מצריך לרוב שינוי סדרי עולם בנורמות, בהתנהגויות, בנהלים, בכל מיני דברים שתרבות הארגונית שייכת אליהם. לכן, מאוד מאוד קל להרגיש עם עצמכם האם זה באמת מתאים לכם המקום הזה לעבוד בו, במידה וכן, האם אתם מסוגלים ליצור את השינוי, האם השינוי צריך להתחיל מכם, מבפנים, מעצמכם, כלפי האנשים שסביבכם, ואז לעלות עם זה בצורה הנכונה למעלה, ובסוף לדעת שאתם עובדים במקום הנכון.